בעצם מרקע סוציו-אקונומי נמוך, או להורים גרושים, או להורים אלימים. זה ילדים שהם מוזנחים רגשית ומוזנחים גם פיזית. בדרך כלל זה ילדים שאם הם לא היו במועדונית אז הם היו מסתובבים ברחוב. או ילדים שיהיו בבית ללא השגחת מבוגר, זאת אומרת לבד, הם עצמם. המועדונית של ויצו נותנת מענה לעשרות ילדי רווחה שבעצם אין להם בית חם לחזור אליו. אנחנו מעבירים להם פעילויות, ידע וכלים, איך אני קם בבוקר ומצחצח שיניים ושוטף פנים, איך אני מארגן את התיק שלי לבית ספר. אנחנו עובדות איתם הרבה מאוד על מיומנויות חברתיות, דחיית סיפוקים ואיך מתמודדים עם תסכולים ואיך מתמודדים עם קונפליקטים עם ילדים אחרים. מה זה כבוד, מה זה נימוס, ערכים, איך שומרים על גבולות גוף, איך מבקשים נכון, איך מדברים נכון. כשעושים איתם שיעורי בית, אז אנחנו בקשר עם המחנכים שלהם כדי להבין במה הילד מתקשה ובמה הוא צריך עזרה ואיך למנף אותו. וכמובן אוזן קשבת. המון חיבוקים, המון נשיקות. המועדונית הזאת מאוד מאוד נחוצה לילד, כי זה בעצם שלב לפני עזיבה מהבית, זאת אומרת, למסגרות חוץ ביתיות, כמו פנימיות, הוסטלים וכדומה. בסופו של יום, הילד יוצא מכאן בלי שהוא ירגיש שיש עליו איזושהי תווית של אני שונה או חריג. אבל עוד חיבוק מלכה, אבל עוד חיבוק ג'ני, הם גם מאוד מקפידים להגיע לכאן יום-יום. גם אם הם לא הולכים לבית ספר, הם מגיעים למועדונית הזאת. כי פה הם, יש להם את החברים שלהם, את המשחקים, את הצוות החם והאוהב, שכל הזמן דואג לחבק אותם ולנשק אותם. וככה ממש אנחנו מנסות להיות משפחה אחת גדולה, עם 15 ילדים.